החברתיות, אבל עכשיו תעצרו את החביתה והסלט. לנועה יש כמה דברים לחמם לכם כאן באולפן. בחדשות האוכל יש בעיה. זה שיש פה גל אסיאטי, כולם יודעים. אבל כל מי שטייל באסיה יודע שהאסיאטים, איך לומר, אוכלים כל מה שזז באוויר, בים, ביבשה, רץ או מעופף או זוחל על גחונו. ולכן כשהאסיאטי מגיע לירושלים ומנסים שהוא יהיה כשר, זה לא ממש קל. ומתחם התחנה בירושלים, הקצה השני והזהה לתחנה של נווה צדק בתל אביב, בין פסי הרכבת מהתקופה העות'מאנית לחנויות בוטיק ובתי קפה, הקים צוות שותפים ירושלמי סטיישן 9, מזללה אסיאטית עם עונות שמושפעות מכל המזרח, בעיקר מתאילנד. בתפריט, חוץ מהסלט הפפאיה הקלאסי, תמצאו קונחיית חסה עם רצועות דג קריספי, בצל מיובש, צ'ילי, נאנה וג'ינג'ר, לחמניית באו עם רצועות ברווז פקין וחמוצים תאילנדים. יש גם דג מעודה ברוטב פטריות שיטקי ופד קפאו, שזה המנה הבסיסית של אורז מוקפץ עם בשר טחון וביצת עין מלמעלה. רק מה, השף מסתבר הוא בכלל ארגנטינאי והיה ממש חייב לסמן את הטריטוריה שלו, ככה שתוכלו למצוא בלחמניית הבאו נתח בקר על הגריל וכמובן אסאדו, אבל במרינדת ברביקיו יפנית. בקיצור, פיוז'ן זה כאן. הבעלים מדווחים על איזה שנה וחצי של ניסיונות לבנות תפריט כשר. זה ממש לא קל. איך מייצרים את הטעם האסיאטי בלי שומן חזיר, בלי רוטב צדפות, בלי ממרח שרימפסים וכל צירי הדגים שהם הבסיס שאיתו מתחילים כל בישול במזרח. זאת החלטה עסקית, כלכלית בירושלים במלחמה לקהל המקומי. כן, במסעדה אומרים לנו שכשירושלמים יוצאים לאכול, לפחות אחד מהם אוכל כשר, וגם ככה האוכל האסיאטי עוד לא שבור ברחובות ירושלים, אז למה להקשות איפה שאפשר בעצם להקל? מחירים בסטיישן 9 נעים בין 40 שקלים למנות הראשונות ועד 110 שקלים במנות העיקריות, ובקינוחים עוד חזית שקשה להילחם בה עם חוקי הכשרות כמו שכולנו יודעים. יש מנה מצוינת של קרם ברולה פיסטוק על בסיס חלב קוקוס ותה יפני ירוק, וכמובן פניני טפיוקה בחלב קוקוס ופירות העונה. מה הייתה עושה הכשרות ללא טפיוקה?